ראיתי שזה, אני ראיתי את העסקה שלקחת, מה שלחת, לא מהלייב, אלא אחר כך, או שזו אותה עסקה. זה אותה אחת, פשוט הוא ימשיך לבוץ, לא? את העסקה שלקחתי, לאיזה עסקה? לא, מה שלחתי בקבוצה היה אחת מהלילה שלקחתי. לא, מה ששלחת אחרי הלילה. מרבע לחמש. זאת אותה עסקה הייתה אחרי מה הלילה. הייתה? זאת את העסקה? הייתה אותה עסקה. אני אחרי זה חשבתי שהם ימשיכו לעלות, כמו הנה מה שהעלית עכשיו בגרף, מה שדיברנו בלייב, שהם ימשיכו שם לאזורים של ה-60, אבל קיצור, שילמתי להם שם קצת כסף על זה, עם כל השעות שהם הביאו. הם נתנו לך הזדמנות, כי דיברנו על המהפך הזה פה מהפיבונאצ'י. נכון, כן, נכון. ודיברנו על הנמוך של לונדון, שמפה בעצם עוד פעם התהפכו, לסגור את החלון. תבין שמהפיבונאצ'י, מהנמוך של לונדון מ-97, היה לך פה 150 פיפס עסקה לסגירת חלון. כאילו הם תמיד נותנים את ההזדמנות הזאת. גם כאן יש פה פיבונאצ'י הרי. מהפיבונאצ'י כאן עד הסגירת חלון שהם עשו, והם עלו עוד פעם 224. אז עוד פעם נתנו פה הזדמנות לשורט. אני כבר לא נכנסתי, אני יצאתי, משכתי את הקרן ויצאתי החוצה. ואחרי זה היה לי איזה לונגים בלימיט שהם, אפשר לשם איזה $220 ואחרי זה הפסדתי אותם. כל החשבון הזה היה למטרת במרכאות חינוך, בשביל להבין איך ישבנו את העסקאות בזמן הזה. אחרי זה הכנסתי לימיטים על הלונגים האלה ואת הרווחים הפסדתי בחזרה. אבל גם בלימיט נכנסת כאילו בלי סטופ? נכנסתי בלי סטופ, כן. נכנסתי על ה-50, שמתי להם לימיטים ב-214. אז הם ירדו ל-207 או 8, שם הם זרקו אותי. אני לא הייתי מול הגרף אפילו, כן? זה פשוט הייתי ככה, בלי סטופ, בלי שום דבר, ואז התעסקתי עם משהו אחר. כל העניין, גם שאתה אומר ששילמת, שוב, אני לא יודע איפה נכנסת בדיוק. לפעמים, גם שאתה טועה, אתה יכול לקחת כסף הרי. זה מה שיפה בתחום הזה. אנחנו יכולים לטעות, לקחת כיוון לא נכון, החלטה לא נכון, אבל עדיין ניקח כסף. זה היופי פה. כי הם תמיד נותנים לך את ההזדמנות הזאת של ה-20, 30 שניות, 2, 3 דקות, כן לקחת את הכסף, לפני שהם עושים את המהלך. זאת אומרת, גם היית נכנס, לא יודע מה, פה, ב-217, 216, והם נתנו לך עלייה ל-24, אתה עושה פה 70, 80 פיפס עסקה. כן. אז הם נותנים לך את האופציה לשים את הסטופ בכניסה, סטופ ברווח קטן, ואז להמשיך. נכנסתי כאילו בלייב, נכנסתי לעסקה, שם כבר לקחתי ומשתי רווחים, ואז אחרי הלייב, אז כאילו, לפי מה שאני ראיתי, זה היה כאילו, גם שדיברנו על הירידה הזאת מהפיבונאצ'י, כאילו חשבתי שהם כבר ימשיכו את המגמה הזאת ללמעלה, אז שם קצת... אנחנו ברגע שרואים תגובה, פיבונאצ'י, טווח, דפוס, לא משנה מה, אנחנו רוצים להגן על עצמנו כמה שיותר. כי זה בסופי המשחק. אני גם בכוונה שלחתי סרטון שסגרתי, שהם נתנו את הנגיעה בפיבונאצ'י, סגרתי עוד חלקית. כן. למה? כי אנחנו רוצים להגן על עצמנו כמה שיותר. היה לי עסקאות היום, אבל לקחתי כסף, היה לי עסקאות אחרות יש לי עוד 3 חשבונות שאני עובד איתם, היה לי רווחים. אז האישי פה הוא לא בסוף ללכת ספציפית על העסקה שאתה רוצה. מה שאנחנו רוצים פה זה לקחת כסף. כן, נכון. אז תפסנו את התזוזה שיכולה לשלם ביחס למה שיש לנו כרגע בחשבון, מה טוב, פשוט וקל. כי אני התחלתי עם $100 והגעתי תוך כדי עליו לא יודע מה, 250, אני לא זוכר אפילו כמה, שזה 150%, $150 רווח בשעה, פשוט, בלי לשבור את הראש. עכשיו שאתה עושה את זה לאורך כל החודש, פעם ביום, פעמיים ביום, בסוף החודש יש לך סכום יפה,
מהחשבון הקטן הזה שהתחלת אותו. אם זה היה עכשיו חשבון שרוצה טווח ארוך, יש לי כמה אתגרים כאלה שאני התחלתי לעשות, אני מצלם את זה, אני צריך להעלות את זה ברגע שזה יהיה מוכן. מתוך 3, 2 נכשלתי נקרא לזה, היה לי חשבונות של 200. של טווחים ארוכים כאילו, של לתת לו לרוץ עם עסקה? לא, עסקאות גם קצרות, אבל כמו שאני מסביר לכם בלייבים, להתחיל עם $100 או 300 או $500 לאורך כל החודש ולהמשיך איתם. אבל שוב, בגלל שאני ואני אגרסיבי, אז יש לי רק חשבון אחד שאני מצליח לרוץ איתו, 2 משכתי מהם כספים והפסדתי אותם. אז אני צריך להתחיל מחדש. אז אני צריך לעשות את זה, למצוא את האיזון, להפריד. שוב, אני מושל לעצמי ואני נקרא את זה במחות לא ממושמע. כי אם אני ארוויח בחשבון של 500 עכשיו $300 ויהיה לי חשבון של 200 ואני ארוויח שם 200 ואני משוך את הכספים האלה, אז סוג של מבחינתי יש לי תקציב הימורים. אז קשה לי להחזיק את זה לאורך זמן. אם היה לי חשבון אחד שאני עובד איתו ואני יודע שאני צריך להחזיק אותו עכשיו כל החודש, אז אני אעשה את זה. וזה מה שאני כרגע עושה מהחשבון השלישי. אני מקווה שזה יהיה מוכן עד ה-15-17 לחודש פחות או יותר, מבחינת היעדים שדיברתי בהתחלה של כביכול כל התהליך הזה שעשיתי שבוע שעבר. ואני אוכל לעלות. אם לא, אני אתחיל מההתחלה. עכשיו עוד פעם, הכל תלוי בהיענות, כי כרגע אין לי גם פרטנרים לדברים האלה. אז כל עוד שאין לי פרטנרים, אתם פה רק 2. אין לי פה פרטנרים לזה, אין לי כביכול עניין להמשיך, כי אני לא עושה את זה כדי למכור לעוד אנשים, אני רוצה שפשוט תהיה עניין להזיז עניינים, זה הכל. תשמע, אני עם הלייבים האלה די, כאילו, התחלתי לחזור לזה, לכל העניין. כאילו, קניתי את הקורס, התחלתי להיכנס לזה, והעבודה שעברתי בחזרה, אמרתי לך, אני קבלן בניין, אז אני כאילו כל היום זה, ואז מאז שהתחלתי לעשות את הלייבים, ואני כן נכנס לזה יותר, וחזרתי לעבור עוד פעם על הקורס, וכאילו, זה נותן את הדרייב, נותן שיש פעילות, שיש עניין, כאילו. אני בטוח, כי זה ייתן לכם ביטחון גם. בעזרת השם, שנצליח להמשיך עם זה ככה. אני מבחינתי, הכל תלוי בסוף בכם, כי לי אין בעיה לעשות את זה. אבל אני לא יכול לבד, אני לא יכול להחזיק את זה לבד, אני צריך פה את הדחיפות האלה, ובאמת לראות שיש פה, נקרא לזה תוצאות מהעניין הזה. אני פה תמיד, אתה יודע את זה. אני כבר יודע, אתה כבר, נקרא לזה כבר הוכחת את עצמך. עכשיו נפשי, חיבוק לי כפית קטנה, אני פה להכל. כבר הוכחת את עצמך, אני לא, אמרתי לך, היה לנו שיחה על זה כבר. אני יכול לדבר רק על עצמי. שאני נותן ואני מספר פה סיפורים, זה 99% מדברים שאני עברתי בעצמי. אם לי באמת היה את הכלים שאני נותן פה, היה לי הרבה יותר קל להגיע לנקודה שאני נמצא בה הרבה יותר מהר. שוב, יותר קל ויותר מהר. בגלל זה אני כל פעם משאיר את זה ותופס את הראש, כבר שנה ומשהו, איך אנשים עושים את זה כלום. עזבו אותה לקנות קורסים ועזבו את הכל. הדברים שאפשר לקחת פה גם בלי לשלם כספים. מספיק לבוא ללייב ולשחק את הטמבלים לשאול שאלות. הכי פשוט שיש. תשמע, בדרך אגב הייתי שם, אני לא יודע מי פה רז, יצחק ולא יודע מי זה וורקה. אבירם, זה... זה אבירם? כן. קיצור, אפילו הייתי שותק בלייבים של בהתחלה, שהיה, לפני כמה זמן זה היה, שנה, הייתי שותק, הייתי עונה אולי על איזו שאלה שהייתי, לא יודע איך הייתי עונה עליה, אבל הייתי שותק רוב הזמן כשהיית שואל כאילו מי יודע, מי זה, מי רוצה, מי יודע לתת תשובה, כי לא ידעתי כלום. ואז אכלתי את הסביכים והפסדתי כסף כי הלכתי לזה לבד, ולא באמת הקשבתי לדברים. אבל חזרתי לדברים, נתתי את זה להתאמה בראש. כתבתי את זה על דף, כתבתי את זה על הקיר, כתבתי את זה במוח, חרטתי את זה על מקלדת, על דפים, על חומרים, על מה שלא רוצה. גם זה במקום אחר לגמרי, כי נטו מסיבה אחת. כל זה עברת מסיבה אחת.
כי אני יודע להעריך את הידע. כי מישהו נתן את הנשמה שלו פה לתת חומר, לא מדבר על בסדר, אולי, אל תיקח את זה אישית עכשיו פולמן, אבל אולי לא שמעו טוב את אחד השיעורים, או משהו שאולי היה כתוב או לא היה מובן, או מבחינת הבנת המקרא בהכתבות שהיית עושה בשיעורים. אבל ידעתי להעריך את החומר. ידעתי שמי שפה, לא סתם פה, והוא נותן ידע, ואמרתי, וגם אם אני לא אעשה כסף, אני אלמד את זה כמו שצריך. אני אשקיע 100%. אני אהיה פול טיים. והיום זה משתלם. תראה, בסוף, בטוח כל אחד פה שמע אותי את המשפט, תתייחסו לענף הזה בכבוד הראוי לו. אם תתייחסו אליו בכבוד שמתאים לו, הוא יחזיר לכם אותו כבוד. אני מאמין בזה. וחלק מהעניין זה א' כל להתמיד, זה להופיע, זה לאהוב את עצמך, זה לשאול שאלות, לא להתבייש, לא רק פה בלייב, גם בקבוצה עצמה, גם כמה שמעלים יותר כביכול את הנושאים שחשובים להתעסק בהם, אז גם מבינים בעצמנו וגם נותנים לעוד אנשים לפתח כביכול את השיחה הזאת, כי כל אחד יכול להוסיף משהו. וכשצד א', ב', ג', ד', ה', כולם ביחד מתחילים להעלות את הנושאים, ולכל אחד יש איזשהו נקודה שהוא לא מבין, הוא מבין יותר, הוא מבין פחות, וזה נותן, זה מעשיר בסוף. וכל דבר קטן נותן עוד בוסט. כן, אם כבר, אני הייתי שמח לשאול, אז כאילו, זה עלה לי כזה בלייב של הצהריים, כאילו אני כן כאילו ראיתי את השיעורים בקורס לגבי הנושא הזה של חדשות, אבל כאילו אז שבלייב כאילו באת להיכנס לעסקה ובדיוק היה כאילו לפני החדשות, ואז אמרת שהם העלו את המינופים, וכאילו עם עצמי כזה חשבתי כאילו שאני לא מספיק מונח בנושא הזה, כאילו על מה ההשפעה של החדשות על הגרף ועל השווקים, וכאילו הייתי שמח אם אתה יכול לתת לי איזה חידוד על זה. תראה, אני אסביר לך מה. חדשות בגדול, הן עכשיו הולכות, סתם דוגמה, היום היה PMI. מי שלא יודע מה זה PMI, בואו נהיה מטומטמים, ניכנס לפורקס פקטורי. Wednesday היום. PMI. למה זה לא בעברית? לא משנה. Level of diffusion index based on survived purchasing managers excluding the manufacturing industry. הוא נותן לך כאילו על הרכישות של המנהלים חוץ מהענף של התעשייה. בולשיט, זה לא אומר לך כלום, נכון? כן, לא אומר כלום. זה ה-PMI? זה ה-PMI. הוא כותב לך actual greater than forecast is good for currency. אם המצופה, הפורקאסט היה 52, הקודם היה 52.4, אז אם מה שיצא בפועל יהיה יותר גבוה מזה, זה טוב למטבע. טוב למטבע, סימן טוב לדולר. טוב לדולר, סימן שכל מה שנגד הדולר צריך לרדת. זה בשורה התחתונה. עכשיו, אני תמיד ניסיתי לחזות את זה, ולעשות מה שקורה ההפך. כאילו אם באמת זה יוצא ככה, אם מנוי חדשות שיוצא טוב לדולר, אז אני מוכר מה שנגד הדולר. והפוך. ברגע שהפסקתי להסתכל על זה ככה, והתחלתי להגיד, אוקיי, אני יודע שבשעה 5 היום יש חדשות. והיום לא בדקתי, נגיד, שכחתי מזה, כי אני לא הסתכלתי מתי יש חדשות. בגלל זה גם נכנסתי רק אחר כך. יפה, לא הסתכלתי. דילגתי על השלב, על הפרק בתוכנית עבודה היום. אז מה שהתחלתי לעשות זה להבין, אוקיי, אני יודע שבשעה 5 ייכנס ווליום, בוא נראה פחות או יותר מה יהיה הכיוונים. פתחנו את הלייב, זה היה פחות או יותר כאן. המחיר היה באזור 420, 225 פלוס מינוס. אז אם אנחנו יודעים שהחדשות עכשיו, ויש לנו חלון ב5 דקות, סליחה, סשן לונדון, היה פה פיבונאצ'י, יש לנו עוד פיבונאצ'י עם פתיחת יום, לאן הם יכולים להגיע? בואו נמתין שיהיה פה פחות או יותר סגירת חלונות ב-15 וב-5 עם הפתיחת יום, ואז נפתח את העסקה. זאת אומרת, אני מאמין שהם ירצו לקנות מהאזור של הפתיחת יום או לונדון, אז אני אכנס לשם, לא אכפת לי מה התוצאה של החדשות. זה הכיוון שאני החלטתי ללכת, אני רוצה לתפוס את הווליום הזה, את הזריקת ווליום. לא היה פה עכשיו נר של 200 פיפס, אבל הם כן נתנו לנו מ-206 עד 228, זה 220 פיפס.
אם היינו פותחים פרודות אחד, אנחנו עושים פה כסף. כן, לא, אבל כאילו מה ששאלתי יותר זה כאילו מה ההשפעה של החדשות על השוק, כאילו למה, מה זה קשור כאילו שיש חדשות אז הם כאילו מעלים את המינופים וכאלה. זה הברוקר, זה הברוקרים, ברגע שיש חדשות, זה לא מעלים, הם מורידים את המינוף. זאת אומרת, אתה צריך להשתמש ביותר מרג'ין עם פחות סייזינג. אני פתחתי 0.05 היום, היה לי $120 מרג'ין. שבפועל... אתה יכול לפתוח 0.12, אני הייתי יכול לפתוח שם גם לוט בתכלס, עם המינוף שלי הייתי יכול לפתוח לוט. לא הייתי מפסיד את הכסף, הייתי יכול לפתוח גם לוט. הם עושים את זה כדי שאנשים לא יפסידו ולא ירוויחו מהר מדי, נקרא לזה, אתה יודע, כאילו, בפועל זה שאנשים לא ירוויחו יותר מדי מהר, זה בתכלס, כאילו, כי לא אכפת אם תפסיד, הם מרוויחים כסף. אז בגלל שמתי שיש חדשות, אז כאילו נכנס ווליום לשוק, כאילו? בדיוק, נכנס לך ווליום לשוק, ויש משחק, ספרדין, סליפג' זה הספרדים, יש לך מחיר ביט ו-S כרי, נכון שאתה תמיד בבית הטריידר קו כחול, קו אדום. הסליפג' זה שהם לא יציבים, שהם מתרחבים. אז יש את זה בדרך כלל בחדשות שיש הרבה ווליום. אז זה הסיבה פלוס מינוס. מבחינת השפעה של השוק, שוב, כשיש חדשות אז כסף מתחיל לזוז. בדרך כלל המהלך קורה לפני, אבל אנחנו רואים את זה זז, זה כמו שעון מעורר הרי. הם עושים לך בזמן של החדשות, שהכסף יתחיל לזוז, קנייה, מחירה, הולכים לנזילות נקרא לזה במחאות. איפה יש נזילות, לאן רוצים ללכת, או שנקים שולחן. עושים מחנה אחד של 300 פיפס לכל הכיוונים. אבל זה כבר בחדשות יותר רציניות, NFP, CPI, FOMC, בחדשות האלה זה קורה בדרך כלל. כן, שבעצם כאילו הברוקר מתאים את עצמו לזמן של החדשות בגלל שיש את כל הנזילות הזאת. ברוקרים, עושה שוק, זה כל המרקט מייקר, זה מי שנותן לנו את האופציה לפתוח את ה... בוא נלך רגע בראשית שנייה, שתמיד זה יותר טוב. שאני אומר, בטוח שמעתי אותי אומר, השוק הזה קיים מסיבה שנכנס כסף ונפסיד אותו, נכון? שמעתי אותי אומר את זה כבר. כן. יופי. הרי יש, בשביל שאנחנו נוכל להכניס פה כסף ולמכור או לקנות, יש מישהו מאחורה שלוקח את הכסף שלנו ונותן לנו לפתוח כביכול את ההוראות האלה. אם אנחנו קונים, הוא מוכר לנו, אם אנחנו מוכרים, הוא קונה מאיתנו. הבנת? נותן לנו את האופציה. אז הם לפני שיש חדשות, הם יודעים הרי שאנחנו, כל הדגים הקטנים, כל הסוחרים הקטנים, כל הריטל, רוצים לסחור בחדשות, רוצים להמר, רוצים להרוויח כסף גדול בזמן קצר, אז הם עושים את כל המניפולציות לעיניים שלנו שנוכל להכניס כביכול את הכסף ולסחור איתו. אז הם מראש יודעים, כביכול זה כמו מתוכנת בשעה שיש את החדשות, דקה לפני, דקה אחרי, שזה יתחיל לשחק. בדרך כלל הם עושים לך רבע שעה, חצי שעה, שעה לפני חדשות משמעותיות, הם לא זזים יותר מדי. הצידה, נרות עם החטין, למעלה למטה, לא עושים כלום, ובחדשות הם נקים את כולם. זה בגדול ההשפעה. בגלל שיש חדשות, אנחנו צריכים להיות אחראים לבדוק מתי יש חדשות, כדי שאם כבר נהיה בעסקה, נדע איך לפעול בזמן הזה, לפני או אחרי, או אם אנחנו רוצים לפתוח עסקה, אז נבין שאנחנו, א' כל, המינוף יהיה נמוך יותר, נצטרך להשתמש ביותר כסף כדי לפתוח עסקאות, מבחינת הבאלנס שלנו, אז לדעת להתכונן מזה לפני. לא להיות מופתעים מזה, כמו שאני הייתי מופתע היום. הבנתי, נראה לי פחות או יותר. הבנתי. עכשיו התחלנו לגעת גם בכל הקטע של כסף ואשראי ודברים כאלה. שוב, אתה מתעסק, אתה קבלן, אז אתה יודע מה זה לגלגל סכומים. כן. תחשוב שיש אנשים שלא לא מגיעים מהתחומים האלה שהם רואים הרבה כסף. אז כל, אתה יודע, אתה אומר לפעמים, לא יודע, 10-20 אלף שקל, בשבילם זה עולם ומלואו. אז כשאנחנו נכנסים לתחום הזה, שוב, שמסתכלים על זה כעסק, ואנחנו מבינים שבשביל עסק צריך לגייס, אם זה אשראים, ואם לגייס כסף, ואם זה לדעת להתנהל עם כסף ביומיום. ולנהל אותו, לא רק להתנהל, לנהל את הכסף. אז אנחנו צריכים תמיד לעשות, שוב, תקציב, כי הכל קם ונופל על תקציב. כמה יש לנו לעבוד איתו, כמה אנחנו צריכים למחיה, וכמה אנחנו צריכים להתגלגל ל-X תקופה. יש לי הרבה פעמים שאני מקבל מאנשים שאלות,
קיבלתי, אני כבר לא מקבל את השאלות, פעם אני מקבל את השאלה הזאת, כמה אני צריך בשביל להתחיל, כמה כסף צריך בשביל להתחיל. מלימודים ועד לתקציב מסחר, ונקרא לזה איזושהי קרן חירום, שאם לא הולכת, אם אני מפסיד, דברים כאלה. המספר שתמיד אני אומר לכולם, להכל, פחות מ$10,000 להתחיל את זה, מאוד מאוד קשה. עכשיו, זה לא $10,000 לשים בחשבון מסחר, זה $10,000 בשביל, אם זה לקנות לימודים ממש פיזית, מי שקנה פה קורס, לקנות קורס, או ללמוד בחינם, לכאורה במחאות ללמוד בחינם, כן? יוטיוב, ספרים, לא משנה כל דברים כאלה, פודקאסטים, הכל. ואם הולכים בדרך הזאת, אז הכסף מגיע בגרף. התשלום מגיע בגרף. כי אנחנו נתחיל לשים כסף. בין הקורסים היקרים. זה הכי יקרים, כי אתה מתחיל לשים כסף ואתה רוצה לבדוק אסטרטגיה מסוימת, אז אתה מתחיל להכניס פה $100, פה $300, פה $500, לבדוק איך זה עובד. מה זה סטופ לוס, איך זה נראה, ואיך זה, מה זה טייק פרופיט, ונמשוך, ואתה כן מושך. אז אנחנו תמיד צריכים להבין שאנחנו חייבים לדעת להתנהל עם כסף, ואיך לנהל אותו. ואנחנו צריכים גם שיהיה לנו את הסכום בידיים, $10,000 בשביל להקים עסק עם פוטנציאל כמו שיש לנו פה. זה כסף קטן, זה כלום. זה כלום ושום דבר. כאילו, אנשים מדברים איתי, ואני תמיד אומר, אם אתם רוצים להתחיל את זה, שכחו עכשיו מלהוציא כסף ולבזבז שטויות וטיולים והכל. קחו לזה 3, 4, 5 חודשים, תהיו מפוקסים, כי הרי כל אחד חייב בסוף להחזיק את עצמו. אז כל אחד תהיה חייב לעבוד באיזושהי עבודה או בעסק שלו, לא משנה מה. אבל צריך לתת את 3, 4 חודשים האלה עם תקציב שהוא מתאים לזה, ולעבוד, ולדעת שיש לנו את היכולת בתוך 90 או 120 יום לראות תוצאות. ואין מצב שכל אחד שלא לוקח את זה בשתי ידיים לא רואה תוצאות. כשאני רואה תוצאות זה להתחיל לראות מזה סוג של פירות. כי אם שמנו $10,000 ואחרי 3 חודשים אנחנו נתחיל להכניס בשבוע $10,000 האלה, 15-20%, זה כסף. גם אם היו הפסדים בדרך, גם אם הלימודים עלו $1,000 והפסדנו לשוק $3,000 והיינו צריכים, לא יודע מה, קנינו טריידינג ודיברנו על מישהו, פרדוקס היה פה, זה ברוך הסודי מהקבוצה, שאמר שהוא שילם $1,700, משהו כזה על הטריידינג ויו. בסוף צריך להכיל את המפלצת, צריך ללמוד, צריך להבין, צריך לדעת, אין מה לעשות. אבל ברגע שאנחנו לוקחים ואנחנו מצליחים למצוא, כמו שאמר, את הדפוסים האלה, כי הכל פה זה דפוסים חוזרים. ברגע שכל אחד פה ימצא דפוס או 2 שחוזרים פעמיים, 3, 4 ביום, והוא יזכור את זה בראש שלו, אז יהיה שווה לשלם את כמה $1,000 האלה בשביל לתפוס את זה. כי אנחנו תמיד נלמד את זה רק מהפסדים. כל העניין של טווחים פסיכולוגיים וחלונות, זה הרי לא סתם. כאילו גם אם תיקחו את כל התוכנית העבודה ותזרקו אותה לפח ותישארו רק עם ממוצעים וחלונות, עם טווחים פסיכולוגיים וחלונות, אתם תצליחו לעשות מזה כסף, אם יהיה לכם את הסבלנות להמתין לראות את הדפוסים האלה. יש פה רק אנשים שקיימו את הקורס, אין פה אנשים בחוץ. היום אני ראיתי עשיתי לך על זה הודעה קולית פה, אני לא זוכר אם שמעת אותה בערך, שאמרתי שם שבעולם הזה צריך 3 פרמטרים בשביל להצליח. כאילו אם בלי אחד מהם אפשר להצליח, שזה כסף, שזה הפקטור המרכזי, שזה ידע וניסיון. וכמו שדיברנו היום על גייס כסף, אז בסוף לגייס כסף, כמו שאתה אומר, ההצלחה, התוצאות מגיעות עם ההצלחה, עם התעוזה עם כל מה שאנחנו עושים. אז בסוף להשתלם, אם אני נגיד עכשיו גייס X כסף, ואני יודע שאני איכשהו יצליח לזוז עם זה לעומת מה שאני מתנהל עכשיו, אז אני מוכן לשלם את הסכום הזה. אתה צודק, אני אתקן אותך רק בדבר אחד. אתה לא צריך כסף, אתה צריך גישה לכסף. אתה לא צריך כסף, אתה צריך גישה לכסף. ולכל אחד יש גישה לכסף. ולכל אחד יש בנק. בלי ללכת לצד ג' ואנשים פרטיים. לכל אחד פה יש בנק, חברת אשראי. כן, אבל בסוף זה כסף, כי גם אם אתה מתחייב, בסוף אתה צריך לשלם כסף. זה גישה לכסף. זה גישה, שוב. ערב טוב, חברים, בדיוק שמתי שיעור תורה, קבוע. ערב טוב. אני אגיד לך מה ההבדל. אתה יודע מה זה גישה לכסף? גישה לכסף זה מימונים, התחייבויות, לא, זה כביכול מה שמספק לך. זה גישה לכסף, זה אומר שאם אתה תסתכל בראש
שנקרא לזה כסף, אני אגיד את הדבר שהוא הכי קלישאה, כן? אבל כסף זה דבר מזויף, אחי, זה לא דבר אמיתי. אוקיי? כי מה זה כסף בפועל? כסף מבחינה בנקאית, מה זה כסף? זה אוויר. כי אם עכשיו, תבין שאם אני ואתה שמים באיזשהו בנק מסוים כסף, נכון? הם לא מלווים רק את הכסף שלנו. זה לא שאנחנו נותנים להם כסף ומגלגלים אותו. ברגע שאתה מכניס להם שקל, באורח פלא, הוא מכפיל את עצמו ב10. הם מייצרים כסף מהאוויר, זה מספר במחשב. הבנת? ואז הם יכולים, כי הם מקבלים אשראי בעצמם. והם צריכים לגלגל אותו הלאה. וככה זה עובד. זה גישה לכסף. שאם אתה בראש שלך אומר, אוקיי, אני יודע שאני יכול לייצר בדרך מסוימת X כסף בתקופה מסוימת, אני יכול להשיג אותו. אז אני לא מסתכל עכשיו שהשגתי עכשיו 10, 20, 100, 50, 500 מיליון שקל, לא משנה דולר, לא משנה מה זה. אתה לא חושב כל הזמן כמה זה יעלה לי, אלא אתה חושב, אוקיי, אני עכשיו גייסתי את הסכום הזה, הסכום הזה הולך לעלות לי בכל חודש X כסף. אתה צריך לחשוב שאם גייסתי עכשיו איזשהו סכום, אני יכול לייצר מהסכום הזה X אחוזים, שמהאחוזים האלה אני יכול לשלם את מה שהסכום הזה עולה לי. זה עושה לך גם מה שאני אומר לך? לכל אחד פה. כן, כן, ברור, אני מבין מה אתה אומר. כי מה שקורה מנטלית, אני הייתי כזה. ואני הייתי הולך לוקח סתם, אני שהתחלתי לקחתי פה כסף מעבריינים בשוק אפור, כי לא היה לי מאיפה לקחת את הכסף. אז עצם העובדה שאתה יודע שאתה עכשיו מחויב לכסף, שלם אותו בכל שבוע. אז אתה במיינדסט כאילו אין לך מאיפה להפסיד, אז אתה יותר לחוץ כזה. יפה. אז במקום לחשוב כל פעם, אוקיי, לקחתי את הסכום הזה ועכשיו הוא עולה לי בחודש X, הייתי אומר, אני לקח את הסכום הזה, אני יכול לייצר ממנו בשבוע, או ביום, או בחודש, איזשהו אחוז מסוים, ומהאחוז הזה אני יכול לשלם את זה. עכשיו, איך אני עושה את זה בלי שיהיה לי בראש כל שאני לא יכול להפסיד? אני לא מסתכל בשביל להחזיר את זה מהר. אני מבחינתי, זה המחיר לעשות עסקים. זה כמו, גייסתי X סכום, זה כמו שותף. הבנת מה מתכוון? אני מתעלם מהנושא של הכסף, אני יודע שאני רוצה לחיות. אז אם זה אומר שיש לי גישה לכסף דרך צד ג' X, Y, Z, זה מה שאני אעשה. היום, לא הייתי משנה את זה, אבל היום רוב הסיכויים שאם הייתי באותו ראש, הייתי עושה, אולי עושה דרכים אחרות. כי יש דרכים אחרות גם לעשות את זה. עם פחות סיכון נקרא לזה. שוב. כן, אבל גם רוב האנשים, כאילו גם לפחות אצלי זה קורה, שאם אני עכשיו מגייס כסף ואני יודע בראש שזה כאילו הכסף הזה אין לי מאיפה לגייס יותר, אז ישר בחשיבה אני אומר לעצמי, טוב, זה הסכום האחרון שאני יכול לסחור איתו כביכול כל החודש, ואז זה גורם לי להיות יותר זהיר, ואז אני אומר לעצמי, טוב, אם זה הסכום האחרון שלי, בוא נכפיל אותו מהר, ואז קורה בדיוק ההפך, וזה מערבולת שלא נגמרת. נכון. אז צריך מראש להיות עוד פעם, להבין שלא צריך לרדוף עכשיו בשביל לעשות הרבה כסף. אין צורך. אתה צריך להבין כמה יש לך ביד שאתה עובד איתו. אתה צריך להבין כמה אתה יכול בצורה הגיונית לייצר ממנו בלי סיכון. תחפש את המינימום סיכון כל הזמן, כי יש לך את האופציה. אנחנו בוחרים כמה סיכון להשתמש. אז אם תבחר להשתמש בסיכון נמוך, אתה גם תראה תוצאות בהתאם, אבל גם יהיה לך את האופציה לשרוד, לעבוד עד יום. כי כל אחד יכול בסוף עם תקציב מאוד מאוד נמוך, תוך שבועיים, 3, כן לגייס ולארגן לעצמו את התקציב המורים הזה בשביל לעשות הרבה כסף. אבל צריך סבלנות, וזה כל אחד צריך לעבוד עם עצמו. כל אחד צריך להבין שאם אנחנו לא נהיה סבלנים ולא נעבוד לפי תוכנית עבודה ולא נתכנן מראש את הצעדים שלנו, אז אנחנו בסוף נלך לעבוד בעבודה אף אחד לא רוצה לעבוד בה. או לפתוח עסק שלא באנו לפתוח, או לקום בבוקר לעבודה ולעסק שאנחנו לא רוצים להיות בו. זה מה שמחזיק אותי תמיד לקום ולהמשיך ולעשות ואפילו לעלות פה ללייבים. כי כל שיחה פה אני נותן לעצמי נקודות שלפעמים אני שוכח. טוב, ברור, גם הסבלנות שדיברת עליה זה דבר מאוד חשוב. אני נגיד קמתי בבוקר, היום באיזה 7 בבוקר, פתחתי את הגרף, התחלתי לנתח, נכנסתי לעסקה רק באיזה 11,
וראיתי איזשהו תרחיש בעין, והייתי נעול עליו שזה מה שהולך לקרות, ועשיתי טעות כי אני זוכר שאמרת לנו, כל פעם מה שאתה אומר לנו אני יוצא ממנו עם ערך ואני באמת מיישם אותו, ודווקא את הדבר הזה לא יישמתי אותו, שאמרת לנו אל תהיו חכמים מהגרף, פשוט תיקחו כסף, אל תנסו להתחכם עליו. ולא יודע, והייתי ממש נעול על זה, ובתכלס גם החדשות זה מה שכאילו זיין אותי. אבל הייתי בפלוס יחסית מאוד יפה על החשבון, הייתי עליו באיזה... לא זוכר, חשבון של איזה $400, הייתי כבר באיזה פלוס 600, והיה לי טיפ, היה לי הכל. יאללה, ניתן לו לרוץ, תפך עליי ושרף אותי. יכלתי לממש, כאילו... א' כל, לא אמרת אחי את לא אמרת את הדולרים לשקלים, ויש את הבחור הזה מהפייסבוק, יש לי שם סרטונים שלו. מסתלבט, הוא תמיד עושה סרטונים מצחיקים על מסחר והשקעות. לא התפללת ליל הלונג, אתה מכיר אותו? כן, אני יודע מי זה אופיר הזה. בדיוק, אז בפעם הבאה תתפלל ליל הלונגים אחי, ואל תקבל ממחילות. אבל עוד פעם, אם היה לך $600 פלוס אחי, $400, $600 זה 2,000 שקל. נכון. עשה את זה בכמה שעות. זה בדיוק השיחה... נכון, באיזה 4 שעות זה היה. אז זה בדיוק השיחה שאמרת לי שעכשיו אם תעשה את הצעד שאתה רוצה לעשות, אז תהיה מחויב לאיזה משהו. שתבין למה אין כאילו מה לחשוב על זה, כי ברגע שאתה חושב זה מכניס לך כל מיני, אתה יודע, ג'וקים לראש. אתה צריך להבין שאתה צריך לקבל את ההחלטה בזמן הנכון, אחי. אני דיבר איתך על $1,000, ותבין שמ-$400 מה עשית. ואתה לא היחיד, כל אחד פה עשה בסוף מסכום כזה או אחר נמוך. כן, אבל מנגד אני לא רוצה להיות עכשיו, לא להיות כאילו כביכול בטוח בעסקה, כי אמרתי לך היה פעם איזו סיטואציה שהייתי עם חברים, לא יודע, נכנסתי לעסקה, לא שמתי לב בכלל שהיה חדשות, לא יודע איך זה נכניסתי בכלל עם המרג'ין. לא יודע, פשוט כל הגרף טס, שהייתי בפלוס בשנייה, משהו ממש ב-30 שניות הייתי כבר פלוס איזה $150. והחברים מהצד רעשי רקע אמרו לי סגור. סגרתי מהלחץ, ובגלל זה ספציפית להיום לא רציתי שזה יקרה לי אותו דבר בגלל שאני רואה רווח כביכול שמתאים לי, אז אני אסגור. למה? כי אם אני אראה הפסד שלא מתאים לי, אז אני אסגור, זה אותו דבר. בגלל זה נתתי לה לרוץ. תראה, קודם כל, אתה יודע, כמו שלא יודע, שתלך לעבוד בעבודה מסוימת, אתה לא תמיד חברים שלך איתך, נכון? נכון. כי זה, א' כל לא רציני, לא מקצועי, וזה גם מסיח את הדעת. אותו דבר פה, אחי. אין בעיה לעבוד שאתה בסביבה כביכול שהיא, אתה יודע, לא אידיאלית. אבל להשאיר את זה במרכאות מוצנע, כדי שאף אחד לא ייתן לך, לא ישבש לך את השיקול דעת. בדיוק. זה העסק שלך, אחי, אתה בעל הבית, אתה לא יכול להגיד לאף אחד מה לעשות. גם אני וגם לא יודע מי לא יכול להגיד לך מה לעשות, זה הכסף שלך, זה העסק שלך. אתה חייב לעבוד לפי עם השיקול דעת שלך, ושוב, קבל את ההחלטה ולהיות שלם איתה. היום אפילו, והיום לגבי העסקה שלך, מספיק שהיית שם את הטייקים שלך, את הטייק פרופיט שלך, ואת הסטופ, סליחה, לא יודע, ב-50% מהרווח שהיית, היית מבסוט. אבל מה קורה? אני תפסתי אותם נראה לי מ-209 עד 194, ואז משם הם התהפכו לי. משהו כזה. עוד שיעור לעסקה הבאה שלך, אחי. תאמיר את הדולר, עוד פעם, אל תהיה בלחץ לקחת את הכסף רק ולברוח, אם אתה רואה היגיון שזה ימשיך בטרנד שלך. אבל כן תגן על עצמך, כן לקחת חלקיות, כן לשים סטופ לוסים כבר ברווח, כדי שיהיה לך עוד פעם, אתה רוצה לשרוד עוד יום. כי אם לא תעשה את זה, גם אם תגייס $1,000,000, אתה תפסיד אותם בכל זאת, כי אתה תרצה עוד. אתה חייב לדעת להסתפק עם מה שיש לך ולהבין שמחר יום חדש. או שאם שכרת בלונדון, התחלת באסיה, ומשכת את זה עד לונדון. להבין שסיימת את אסיה, לונדון, תחזור לניו יורק, תראה מה הלו"ז. אתה מבין? נכון. כאילו, תחפש תמיד את הקטע הזה של ההיגיון, וגם תכנן את העסקאות שלך. מי שהיה פה בלייב, מי שרואה את המסך שלי והיה בלייב, התחלתי לקשקש את זה עם הפיבונאצ'ים האלה, עוד לפני שזה, אני חושב שלפני ממש פה, לפני שהם עלו אפילו. כן, משם איפה שסימנת, בדיוק משם תפסתי אותם. עד למטה אם היית מתכנן את העסקאות שלך מראש, מבחינת הפיבונאצ'ים והטווחים הפסיכולוגיים, היית מבין את ההיגיון ושם את הסטופ לוסים שלך במקום הנכון.
ההיגיון שלי היה נראה שזה היה נראה כמו ראש כתפיים שהם רוצים לסגור אותו עד הנמוך של אתמול, ככה זה היה נראה לי, אבל גם מנגד זה לא הסתדר לי כל כך, כי כל היעדים הפסיכולוגיים היו למעלה. כן, אבל תראה, מה פספסת? את הגבוה של אתמול, שהיה הרבה יותר קרוב, גבוה של שבוע שעבר, שהיה הרבה יותר קרוב, וגבוה של אסיה, שהיה הרבה יותר קרוב. כן. את כל הדברים האלה, אחי, פספסת, כי אתה צריך להבין שאם כבר נפתחו לך פה, אם תשים לב בפיפסים, מבחינת פיפסים, הרי אם פתחת את זה ב7 בבוקר, נגיד, באסיה איפשהו, 209, נכון? אתה אומר 209? ב-10 כזה, 10:40. 10:40, איפה 10:40? 10:40 זה 208. תפסת אותם יפה על התגובה ב-50. כן. התפיסה הייתה מאוד מאוד יפה, אבל תבין, שהם לוקחים נמוך או גבוה של אסיה, מה ההיגיון שלנו? מדבר על זה גם בקורס וגם בעשרות לייבים דיברתי על זה איתכם. רגע, אני לא רואה את העכבר שלך, איפה העכבר שלך? איפה הגבוה של אסיה? זה העסקה שתפסת בגבוה של לונדון בשעה 10:40. זה העסקה שלך. תראה את הנמוך של אסיה, איפה הוא נמצא. זה הנמוך של אסיה, נכון? זה הנמוך של אסיה, ב-9:25. אתה תמיד צריך להבין שהם לוקחים את הנמוך של אסיה, תצפה מהם לסגור את החלון, תצפה מהם לעשות משהו. כי הם נתנו לך הזדמנות... רגע, הם התהפכו בגלל שהם לקחו את הנמוך של אסיה? הנמוך של אסיה, ולקחו לך סשן לונדון, ולקחו לך את ניו יורק אתמול שכביכול בסגירה שלהם. אתה מבין? כן. היה פה גם פיבונאצ'ים כמובן. אז יש לך... קורמן, יש לי שאלה. כן. הסשנים בסופו של דבר אוהבים לחזור לפתיחה של עצמם, לקחת אותו, נכון? בסופו של דבר כן. עכשיו, לא מחייב שזה גם יהיה באותו יום, זה יכול לקרות גם אחרי שהם יברחו נגיד מהטווח ויחזרו לקחת אותו אחרי יומיים או 3. ברור. כי אני לרוב מה שקורה לי נגיד בדיוק מה שרז אמר, לפעמים נגיד אני יודע כביכול שהעסקה תלך לכיוון מסוים ואני יודע כביכול שהטייק שלי יהיה למעלה, אבל בגלל שאני אומר שיכול להיות שבאותו או נגיד כמה דקות אחרי נגיד ישחקו על הטווח ויחזרו לפתיחה של עצמם, אז אם כביכול זה יוצא אותי בברייק איבן. תראה, ברייק איבן זה הרבה יותר טוב מאפס. נכון? נכון. פשוט קשה לי כאילו להתעלם, כאילו אני לוקח רווחים נגיד, אבל ואז נגיד אני רואה שזה כביכול מתחיל לרדת לכיוון נגיד הפתיחה, אז אני אומר אוקיי, אני יכול עכשיו גם לקחת עוד רווח. אם אני לוקח את הרווח, הם יחזרו אז לפתיחה של עצמם, ובסוף יצאתי אמנם בברייק איבן, אבל ברווח קטן. שאני אומר לעצמי, יכולתי לקחת רווח יותר גדול כביכול. תשמע, יש משפט שאני מאוד אוהב, כשיש ספק אין ספק. כשאתה לא בטוח צא, לטובה ולרעה, עם רווח או עם הפסד, כשאתה לא בטוח צא. למה? לא תצא, תתחרט על זה אחר כך. אתה תיקח את ההחלטה ואתה לא תשלם איתה בסוף. אז לא עשית בזה שום דבר, אחי. וזה נוגע לכל אחד פה, כולל אני. כי גם אני חוטא בזה, נקרא לזה. אבל אני אגיד לכם מה שאני גם אומר לאשתי, כי אשתי לפעמים אומרת לי, אתה מלמד אנשים משהו אחד ואתה עושה משהו אחר. אמרתי לה, מה זאת אומרת? אתה מלמד אותם, לא יודע מה, לסגור, להיות אגרסיבי וכל הדברים האלה. זה שאני מלמד משהו אחד לאנשים, נקרא לזה, לחבר'ה שהם, בין אם זה חדשים, בין אם זה רוצים לנסות, זה בסדר. אני, מהמקום שאני נמצא, בגלל שאני מכניס כסף, ואני יודע שאני יכול לשלם אותו, כי אני רוצה לעשות יותר, אני מוכן. אני שלם עם זה. אני שלם עם ההחלטה שלי, גם אם אני כביכול אכעס על עצמי בגלל זה משהו. אבל אם אתם רוצים להישאר פה לטווח הרחוק ולהמשיך לראות את זה ולבנות את העסק הזה בצורה הכי טובה שיש והכי יעילה שיש ספק, אין ספק. שאתה רואה שהעסקה לא הולכת בכיוון שאתה רוצה, קח את הכסף. שאתה רואה שיש לך 200, 500, 2,000 דולר בחשבון ועשית מזה, אם זה אחוזים, 10, 20, 30 אחוז מהחשבון, או 100 אחוז, אם זה חשבון קטן יותר, קח את הכסף, תמתין, תחפש את העסקה הבאה. יש לכם תוכנית עבודה, אתם יכולים לתכנן קדימה 20 עסקאות. זה שחמט הרי, עוד פעם, זה לא 6 אנחנו רוצים לשחק שחמט. זה לא רק הימורים, זה לא מזל פה. משחק זה לא רק מזל. זה להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, זה מזל, כן. אבל להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, זה אומר לפתוח את הגרף, סטנדרט בניו יורק היום, בשעה 4:30, ולפתוח את השורט הזה. זה המקום הנכון בזמן הנכון. אבל תפתחו את השורט הזה, כי לכאורה אתם תגידו, אוקיי, ניו יורק פתחו, לקחו את הגבוה של עצמם, הם יתהפכו לסגור את החלון. אז זה שחמט, כי אתם מבינים לאן הם ילכו. יחזרו ללונדון, יסגרו חלונות. אתם צריכים לתכנן את העסקאות כבר מראש.
ויש לי עוד שאלה, זה סוג למשל, זה נגיד משהו שאני אתמודד איתו מנטלית, שלרוב המון פעמים, גם נגיד, אני יודע שיש לי תקציב נגיד בין אם זה שבועי או חודשי למסחר, או נגיד תקציב שבועי, ואני סוחר אותו, ונגיד אני מגיע למצב נגיד שאני כן מוכן לשלם, כאילו אין לי בעיה, זה כסף שבסופו של דבר מוקצב למסחר, ואני כאילו בלב שלם מוכן להפסיד אותו, אבל ברגע נגיד שאני מפסיד אותו, אז כאילו אז אני מתחיל לפעול מתוך הרגש, ואז להפקיד, ואז כבר אני מתחיל לעשות טעויות, כי אני פועל מתוך הרגש של ההפסד. אני לא פועל באמת לפי, הבנת? זה כאילו ברגע שאני מקבל הפסד, למרות שאני יודע כאילו אני מוכן לשלם את הכסף הזה, אבל פתאום נגיד העסקה או הבאה, או הבאות שאני עושה, זה פתאום כבר אני פועל מתוך רגש. ואז זה גורם לי עוד פעם להפסיד את העסקה, ואז זה עוד פעם להפקיד. אתה צריך לבוא לזה מגישה אחרת. אתה סוחר בשעות קבועות, או שזה מתי שכביכול מתאפשר לך? מתי שמתאפשר לי. לרוב זה סביבות שעה 4, כי זה השעה שאני מסיים עבודה. קודם כל שעה 4 זה לא שעה טובה להתחיל. תעביר את זה לרבע ל5, 5:15 פלוס מינוס. בדרך כלל שעות יותר נורמליות. 4 בדיוק זה הפתיחה של ניו יורק, זה על הפנים. אם אין לך תקציב משמעותי, קשה מאוד לתפוס אותה לפעמים בשעות האלה. כן, לרוב התקציב שלי נגיד, הוא לא עכשיו, לא מדבר בדולרים, כן, נגיד 200-300 דולר. עם 200-300 דולר אחרי הנסיבה שאתה לא תעשה ביום 50, 170, משהו כזה, באזורים האלה, בעקביות, בלי סיכון. אין סיבה שלא תעשה את זה. אני אגיד לך, אז מה שקורה, נגיד, אני עושה בעקביות, נגיד עוד 50-100 דולר, ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, עשיתי, אז אתה יכול לעשות עוד 200-300. כאילו, אני לא, אין לי את הסטופ, תעצור, כאילו, עשית הרווח. אתה חייב לעשות את זה. אתה חייב יותר מזה, אתה חייב לשבת עם עצמך, עשית את הקורס, סיימת את הקורס, הכל טוב ויפה. תשב עם עצמך עכשיו שבוע, תשב על הגרף, תחפש לך דפוסים, כל מה שמדובר בקורס וכל מה שמדובר בקבוצות שדיברנו בית בלייבים והכל. תחפש לעצמך את הדפוסים האלה שעושים לך עין בעין. שאתה יודע שאם אתה תראה את זה בזמן אמת, בחי, מתבצע, אתה תגיד לעצמך, וואלה, אני זוכר שהם עשו את זה, אני בטוח ב-85-90% שהם הולכים לעשות את המהלך הזה. אז אני עכשיו בוחר להיכנס לכיוון X, מהטווח או החלון או הדפוס או הפיבונצ'י הזה, תן לי את ה-50-100 פיפס שלי, אני אתחיל ככה. וכל יום, כי הדפוסים, כל דפוס חוזר על עצמו 3 מינימום 4 פעמים ביום. אתה חייב למצוא לעצמך דפוס או 2 שעושים לך היגיון בראש. בין אם זה בריחה, כמו שהם ברחו לנו מפה, מה-7-13, הם יחזרו אליו. עשו את זה עוד פעם, סגרו את החלון ב-50. עשו את זה פה עם הפיבונצ'י, לקחו את הנמוך של לונדון, הם אופה, סגרו את החלון עוד פעם. תחפשו את הדפוסים האלה שעושים לכם היגיון. גם אם אתם לא תהיו צודקים, אבל אתם תבינו שאתם, בגלל שאתם זוכרים את ההתנהגות, אז אתם תבינו פחות או יותר איך לפעול. מבחינת הקטע של הכסף, תראה, $70 אחי, אתה מדבר פה על 200, לא יודע, 40-250 שקל אחי. לא $70, התכוונתי, התקציב שלי הוא כביכול 200-300 דולר. לא, אני אומר רווח, שאתה אומר שאתה רואה $50-70 רווח ואתה רוצה עוד. אתה חייב להמיר את זה לשקלים אחי. כי $70 או $50 האלה זה חצי שעה, שעה עבודה בסיכון מאוד מאוד נמוך שאתה עובד עם $200-300. אתה חייב להבין שאם תעשה את זה ב-20 ימי עסקים, זה עוד 5,000 שקל בחודש, והתחלת מ-200-300. אתה מסתכל על זה כדולר, אז אני כביכול לא ממיר את זה לשקלים, ואני אומר לעצמי, אוקיי, אתה עובד שעה וחצי, זה שעה וחצי שלך עבודה, עשית פה ב-15 דקות. הבנת? כן. את עוד פעם, זה בידיים שלך. אני אגיד לך מה שאני אומר לכולם, גם חבר'ה שהביאו לי פי 30 מהקורסים שמכרתי, לא משנה כמה אני אשב איתכם. אם אתם לא תמירו את הכסף, כי אני לא אהיה איתכם כל הזמן. אתם תסחרו, והיה לי פה חבר'ה, והיה לי אנשים שגם עזרתי להם, ולמדתי איתם, וישבו איתי, ושכרנו, והם עשו $7,000-8,000 בסשן מסחר, רק בשביל להפסיד אותו לבד. וזה קרה. אז עד שאנשים לא יעשו את ההמרה הזאת, ולא יהיה מהר לראות הרבה כסף, כי בסוף הכסף בורח. אם לא הייתי אחד שמראה את ההפסדים שלי ויודע שאני מפסיד הרבה, אז לא אני מדבר ככה. אני יודע מה זה להפסיד כסף בשוק הזה. אין אחד כמוני שמבין מה זה. ואני לא סתם מראה כל פעם שאני מפסיד, ואני גם מספר ומשתף על ההפסדים שלי כל הזמן. כי אנשים חייבים לדעת שזה קורה, וזה יקרה, וזה קרה, וזה ימשיך לקרות,
ורוב הסיכויים שמבחינת, איך זה נקרא, תעודת הצלחה, איך זה נקרא, שרוב האנשים פה יהיה להם יותר הפסדים, כביכול באחוזים של העסקאות שלהם, עסקאות מפסידות הן מרוויחות. אבל כשיהיה עסקאות שהן מרוויחות, הן יהיו הרבה יותר משמעותיות. ואיך עושים את זה? יודעים שאנחנו גם עובדים עם תקציב מאוד נמוך, מחפשים את העקביות. גם אתה עושה עסקה 2-3 ביום, זה מספיק. להבין כמה יש לנו ביד, אחי. אם יש לנו $200-300 ביד, אפשר לכוון ל$200-300 כל יום. אפשר, תיאורטית אפשר. זה מאוד קשה. מעשית, שאתה כל היום סביב הכסף, כי אין לך תקציב עכשיו, אין לך, כביכול, אין לנו הרבה כסף, אני הייתי שם. אנחנו כל הזמן מתעסקים בכסף, הכסף בורח. שאתה אומר לעצמך, אני רוצה עכשיו לתפוס את התזוזות כדי שיהיה לי את היכולת לתפוס עסקאות ארוכות, זה משהו אחר. הבנתי. רומן, יש לי שאלה אליך. אתה נגיד, אתה חושב שיש לך מספיק את המשמעת הזאת, כמו שאמרת עכשיו, לעשות את ה-2-3 עסקאות המורווחות ביום, ולהגיד סטופ? סטופ ליום כאילו? לי? כן. תראה, משמעת, לי פחות יש משמעת. אני אסביר לך מה יש לי. אני מכיר את עצמי ואני למדתי, בניתי לעצמי מנגנון. מה אני עושה? אני אסחור, גם אני מאוד מאוד אגרסיבי. אני אתפוס את העסקה 2-3 האלה, אני מושך את הכסף ישר. את רוב הכסף בכל אופן. למה? כי ברגע שאני יודע שיש לי רווחים משמעותיים, אני רוצה עוד. ואני רוצה עוד, לא עוד. אני רוצה את זה מאוד מאוד אגרסיבי, אני רוצה את זה במכפלות שהן לא הגיוניות. אז אני מושך את הכסף מאוד מהר כדי לממש אותו ולדעת ששמתי עצמי בכיס. מה שיהיה אחר כך, יהיה. אבל כמו שאתה נכנס אגרסיבי, אתה גם יכול להפסיד אגרסיבי יותר ממה שציפית. נכון? זה קורה לי, כל יום. אבל כבר יש לי כסף בכיס, אז לא אכפת לי. אז אתה לא אומר לעצמך, אני שם לעצמי X כסף להפסיד מהקרן ואני עוצר. לא. כאילו לרווח או הפסיד. לא. אין לי גם יעד, אתה אין לי יעד חושב שזה רווח. דבר נכון לעשות? שמע, לכם לא, לי כן. קודם כל, אני חושב שהוא במקום אחר מאיתנו. הוא יכול להרשות לעצמו, זה משהו שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמו. אני חושב, כאילו, אני אומר לפחות על עצמי, בגלל שאני בתור סוחר מתחיל, אז אני כן צריך לעבוד ככה, שכאילו יכול למשוך קרן ולהרשות לעצמי לבזו זיק שאני עדיין יהיה פלוס. אבל אני מאמין שהוא במצב אחר שהוא כן יכול להרשות לעצמו. אני אפילו, אבירם, אפילו נפתח פה משהו. היה פה את התקופה הרי שמכרנו את הקורסים בכדי שנסחור לאנשים. ותמיד היינו עושים, אתה יודע, הרבה אנשים אמרו לי שזה גם לא פייר לעשות, אני אפתח את זה פה איתכם כי אתם כולכם שילמתם לקורס שלכם. אבל אני עוד פעם, אני לא אכפת לי מה חושבים, אני עושה מה שאני רוצה. הרי לקורס לא היה מחיר גבוה, כל אחד קיבל מחיר אחר גם. הממוצע היה באזור $1,500, זה היה הממוצע, ולפעמים דפקנו את המבצעים האלה $300 פה, $500 שם. אבירם זה אחד שהוא המון זמן היה בקבוצה. אז שהוא קנה את הקורס, לא, אפילו זה היה 500, נכון אבירם? אני לא טועה. 500, נכון. אני לא זוכר אפילו מה, על הבוקר הוא הפקיד את הכסף $500, אני חושב אחרי... פורמן, אתה יודע, אני מסתכל בהיסטוריה שלי, זה עדיין. זה היה נראה לי בבוקר זה, ב4:30 זה עמד על 5.5 נראה לי, או 5.5. מה זה, שתף אותנו, מה קרה שם? לא הבנתי. לא, אני מדבר, אני כשאני עשיתי... הוא הפקיד את הכסף בבוקר, בבוקר $500 חשבון מסחר שלו בשביל לקבל את הקורס. אחרי 10 שעות ב5.5 בערב, בצהריים, היה שם $5,500. היה $5,500, נכון. וואו. עכשיו... יש לי זה עדיין בהיסטוריה. עכשיו, תבין שזה הסיבה שאני מרשה לעצמי לעשות. כי כשאני מפסיד, גם ואני כועס ואני מתעצבן, שלא תטעו, אני נהיה עצבני לפעמים כי אני מפספס את התזוזה, וזה היה התקציב שלי. המשמעת שלי בקטע שאם אני מקציב לעצמי איזה סכום, אני לא ירוץ להפקיד, או ילך להפקיד מהאשראי, ירוץ להפקיד בקריפטו. זה התקציב, אני אמות מעצבים, זה מה יש, אני לא שם עוד כסף. למה? כי אני לא רוצה ליפול עם המחשבות והרגשות שלי ביני לבין עצמי. עכשיו, אני יודע שאם אני הפסדתי היום, אבל הרווחתי אתמול, אז אני יכול להרוויח מחר או להפסיד מחר. זאת אומרת, אני יכול לחזור על אותו דבר. זה לא שאני באפלה. אני כן חי מהדבר הזה. אני כן משלם לעצמי דברים מכל העסק הזה.
אז מה שעשיתי אני יכול לעשות שוב. וזה קרה רק מהעניין של א' כל, הדפוסים האלה שאני רוצה לראות בעין, שמעניינים אותי, זה הידיעה שאני מתעלם מהכסף. לא אכפת לי מהכסף. ובחשבון של אבירם לדוגמה, אני הייתי שם, אם הייתי עושה הכל במרכאות לפי הספר, הייתי גם ב10,000 שם. כי אחרי שמשכנו 5, נשאר עד 700 בחשבון אחר, הגעתי לאיזה 2,000 והפסדתי אותם. סתם בשביל הקטע, אמרתי לה, תשמע, אני אמשיך לסחור ונעשה חצי, הפסדתי את הכסף. את כל ה5.5 הפסדת? לא, את מעבר ל5.5 היה עוד 700 בצד. ה700 האלה מה הם? מאיפה הם באו כאילו? מהרווחים, אותו חשבון, פשוט משכנו 5.5, הוא משך את זה כאילו. הוא עשה משיכה, ונשאר שם 700. אז אמרתי אני אעשה והרווחתי גם את זה, בסוף הפסמתי נעשה חצי וגם את זה הפסדתי. אבל כשאתה מפסיד את זה, אז אתה גם מפסיד אחרי שהרווחת, אתה שבע. בגלל זה אני עובד תמיד עם 2-3 חשבונות ביום, כשאני סוחר. ואני לא סוחר כל יום, אני סוחר בין 3 ל4 פעמים בשבוע, בתקופה האחרונה בכל אופן. ואני לא כל היום, יש לי את השעות שלי, אני הרבה בלילה, כאילו, זה השעות שלי בדרך כלל. אמרת לנו, אבל לא לסחור בלילה, אמרת לנו כאילו, מבחינתי תעבדו 8 שעות, מ8 עד 8. אני זה אני, אתם זה אתם. כן, לא. אני אגיד לך למה אני אומר את זה בצורה הזאת, כי א' כל, יש לי, השעות שלי הן קצת שונות משלכם, ברוב הימים. אתה מבין, אני ער 24/7 ואני נח שאני נח, אז כאילו, הבנת מה אני מתכוון? כן, אתה זמין כל הזמן רק כשאתה ישן. בדיוק, אז אני יכול לפתוח את הגרף, אם אני אראה דפוס, אני אכנס אליו, כי זה לא משנה אם זה אסיה או אם זה לונדון, אותו דבר בשבילי. לפעמים אסיה אוהבים אותך, לפעמים הם דופקים אותך. זה בדרך כלל, כאילו, אין באמצע, זה קיצון לפה, קיצון לשם. עכשיו, לכן, מה קורה שאתה מתחיל בדרך כלל בתחום הזה? אתה כל היום, אתה אובססיבי לזה, אתה כל היום בזה, אתה כל היום בתוך זה, אתה כל היום רוצה להתעסק בזה. כל אחד פה מבחינתו ללחוץ על כפתורים כל היום. אם היה לכם כסף, זה מה שהייתם עושים. להפסיד, להרוויח, זה לא משנה. תן לי כל היום להתעסק בזה. אני הייתי שם, אני יודע מה זה. זה ממכר. עכשיו, אני כבר לא בנושא הזה שתן לי להיות כל היום על הגרף. אני עושה את זה כי זה כמו מוכר במכולת ולא יודע מה. כל העובד שילך לעבודה שלו. ככה אני מתייחס לזה. רק שיש לי את החופש שלי ואת הזמן שלי. זה גם השאיפה שצריכה להיות לכל אחד, להתייחס לזה כלעבודה, שזה משעמם אותנו, ולא שזה מרגש אותנו, ולא כי זה מעצבן אותנו. אתה מצליח לבוא לגרף סוג של נקי. אני יש לי יום שאני לא נקי, כי אני לא יודע, גם כי עבר עליי משהו באותו יום, ולא משנה מה, ולהרוויח כסף עושה לכולנו טוב. אז אנחנו פותחים את הגרף במחשבה שנרוויח כסף, ואותו רגע שישן יפוג. ברוב המקרים זה לא קורה. קורה ההפך כי אנחנו מפסידים את הכסף. אז עוד פעם אני חוזר אחורה למה שאמרתי, תחפשו את הדפוסים. לחפש את הדברים האלה שיעשו לכם היגיון כדי שיהיה לכם קל. לדעת איפה אנחנו נופלים עם עצמנו לפני שאנחנו עושים לגרף. כן, בסוף הכל זה עניין של ניסוי וטעייה, לחזור על הרבה דברים כל הזמן, עד שזה נטמע בתוכנו. נכון. לכתוב את הדברים, תמיד לזכור אותם. להתייחס לזה עוד פעם, כמו כל דבר, כמו כל עסק רציני, כמו כל עבודה אחרת שתלכו לעבוד. אבל תשקיעו בעצמכם, במקום להשקיע בעבודה של מישהו זר. פורמן, עוד שאלה, נכון? הרי שאתה מותח את הפיבונאצ'י, נגיד מלמעלה עד למטה, לראות נכון כביכול איפה המהפך הגיע? כן. הרי אם אני אעשה אותו, את ה-1.6 מן הסתם ברבע שעתי, ובשעתי הוא יהיה שונה. יש לך פיבונאצ'ים שונים, כי זה טווחים אחרים, כן. אוקיי, והשאלה שלי היא, ככה או ככה צריך להיות מהפך מ-1.6, מה זה מהפך? לא מחייב, כן, אבל... לא מהפך, אל תתייחס כמהפך, תתייחס לזה כתגובה. עכשיו, למה אני אומר לך תגובה? כי תגובה זה יכול להיות 20, 30, 40 פיפס. כן, לזה אני מתכוון, נגיד התגובה. אז גם אם זה ברבע שעתי וגם אם זה בשעתי, לרוב אמורה להיות תגובה ב-1.6, לא משנה כאילו באיזה טווח זמן אני מסתכל. כמה פיפסים, כאילו זה לא משנה, אבל אמורה להיות תגובה. נכון. בין אם אני מסתכל עליו, סבבה.
אתה מבחינתך, שוב, אתה רוצה לתפוס עוד פעם. יש לך שתי אופציות במצב כזה, גם בטווחים פסיכולוגיים. אם תסתכל מה שהם עשו פה בגבוה של אתמול ובגבוה של שבוע שעבר. היה פה שתי הזדמנויות על הגבוה של אתמול ועל הגבוה של שבוע שעבר לתפוס עסקאות. גם אם היית נכנס בנר כאן, נכון, מהגבוה של אתמול עם סטופ ממש מעליו או מעל הגבוה של שבוע שעבר, כי סך הכל ביניהם היה לך 40 פיפס. אז היה אפשר לפתוח פה איזשהו לימיט שורט ב-35-36 או ב-38-39 ולתת לעסקה לרוץ עד ה-13, כי זה מאוד מאוד קל לראות את זה גם שזה קורה. אני לא נכנסתי לעסקאות האלה, אבל זה מאוד קל לראות את זה שזה קורה. זה הדפוסים שאנחנו רוצים לזכור. א' כל שהם בורחים מהממוצעים ונוגעים באיזשהו טווח פסיכולוגי או איזה פיבונאצ'י, לא משנה. ואז נותנים לך את האופציה להיכנס. מישהו רוצה להוסיף משהו? נעשה את זה קצר וקולע. אני בן... תודה רבה על הדברים. אני קיבלתי תשובות. כן, נראה לי הספיק להיום, היה גם בצהריים וזה. קמתי משינה בדיוק, אבל עכשיו חשבתי צהריים בכלל. אני פספסתי את הצהריים, אלא רק התעוררתי, ראיתי את ה... עכשיו אני התעוררתי וחשבתי צהריים, אבל נכנסתי ללב, באתי להגיד לכם צהריים טובים. כשאני יוצא בחוץ ראיתי חושך מוות. זה החיים הטובים, תראה מה זה. כן, ממש. אני כבר לחיות בלילה. מה זה? 4:30? מחר לא, מחר אני לא אוהב לפתוח בצהריים. בעזרת השם אני אכנס, אני חושב, כי אני אהיה כבר בבית. לא, אני מחר יש לי כמה פגישות מחר בצהריים, אז אני לא אזמין עד הערב. בלי נדר, מחר ב-10 אנחנו נהיה פה. סגור. בסדר גמור. בסדר גמור. פלטפורמה, תודה רבה. יאללה, שיהיה אחלה לילה לכולם. לילה טוב, תודה רבה. נתראה מחר. ביי.